אחד, שתיים. מוכן? מוכן. זמן בר מצווה הגיע, אני כבר מוכן להניח תפילין, נפש אלוקית נכנסת לך. אחרי שנים של ציפייה הגעתי אל המשפחה, ובכפר חב"ד גדלתי, ספגתי אווירה. יצאנו לשליחות בקייב באוקראינה הרחוקה, טרור מנחם שנה ועוד שנה. המשכנו לטביליסי בגיאורגיה היפה, לברר הניצוצות, להדליק עוד נשמה. חזרנו מלאים בחוויות לארץ הקדושה, ומאז אנחנו ממשיכים לדבוק במשימה. במסע שלי הולך בשבילים, נוף שמתחלף, מקומות שמשתנים, צועד וזו הדרך, ואוסף עוד דרך, מצייר רגעים. זמן בר מצווה הגיע, אני כבר מוכן להניח תפילין, נפש אלוקית נכנסת לכאן, ומעכשיו שני דרכים, יש טוב ורע, בידי הבחירה. מצייר את החיים במרד קו אל קו, והתמונה כבר מתחברת וזוהרת, מקבלת את הבמה. ערכי הדר חילום, כן זה הזמן ללמוד ולקיים ולהוסיף בחוכמה. כמו בקרב אני לא שוכח, רק אותו פה ינצח, זו הדרך המוארת שתמשיך איתי לנצח. הרבי כאן איתי ומהיום רק יתקדם, כי הדרך חשובה, המאמץ משתלם. במסע שלי הולך בשבילים, נוף שמתחלף, מקומות שמשתנים, צועד וזו הדרך, ואוסף עוד דרך, מצייר רגעים. זמן בר מצווה הגיע, אני כבר מוכן להניח תפילין, נפש אלוקית נכנסת לכאן, ומעכשיו שני דרכים, יש טוב ורע, בידי הבחירה. כל יום הוא אבן דרך, עומד מולכם נרגש, כולי מלא תפילה. פונה אליך מלך, מלכי המלכים, אבא כבר גאולה. זמן בר מצווה הגיע, אני כבר מוכן להניח תפילין, נפש אלוקית נכנסת לך, ומעכשיו זמן בר מצווה הגיע, אני כבר מוכן להניח תפילין, נפש אלוקית נכנסת לכאן, ומעכשיו שני דרכים, יש טוב ורע, בידי הבחירה.